שלום דקל, אתה יכול לראות שאני יצרתי מוצר לדוגמה, זה עובד בו, אם נבחר נגיד אפשרות כלשהי, נגיד מוקה וזוגית, אז הנה נותן מחיר. מוקה ג'ינס, נתתי מחיר שונה, נגיד סגול בעיר, מחיר שונה. הסיבה שזה לא עבד לך היא שאתה פשוט לא הזנת מחירים, ולכן זה לא עובד. סכל למוצר שיצרתי, פה תחת וריאציות, תחת וריאציות, יש לך פה את כל האופציות, כל הקומבינציות. נגיד, ציפה זוגית עם מוקה, אתה מרחיב ואתה נותן לו מחיר. אחר כך מקטין, מרחיב את הבא בתור, ציפה זוגית, אפירו בעיר, נותן מחיר. אם אתה רוצה, אתה גם יכול לתת תמונה דרך אגב. וזהו, בוא נסתכל רגע על המוצר שלך, של העובד. נגיד, ציפה זוגית, סגול בעיר, מרחיב, אתה רואה? אין פה מחיר. מקטין, נרחיב אחד הבא, סגול בעיר זוג, סגול, לא עובד. זהו, אתה צריך לתת לכולם, כל הווריאציות, מחיר. שים לב שיש לך פה שלוש עמודי וריאציות. יש לך רק שלוש מוצרים כאלה, זה לא ביג דיל. בסוף ללחוץ שמור על שינויים, ובנוסף ללחוץ על עדכון. זהו, אחרי שתעשה את זה, זה יעבוד.